אהבה טובה. כתבה ריקי זקן. כזו היא אהבה, תרופת פלא, עתיקה, מחוללת ניסים. אהבה מקרבת לבבות, מגלה סודות כמוסים. כזו היא אהבה, מכבדת את כל הבא, שביליה הנוצצים, מבריקים, אישונים. ואיש זקן עומד שם, חולם שם, איך היה הוא פעם, תינוק מושלם. כזו היא אהבה, מושלמת. כאימא אשר את תינוקה מחבקת. במילותיה הכוח, במילותיה הנחמה. כזו היא אהבה, היא נעימה,